קודם כל, אנחנו גאים בהדתה שלנו, אנחנו לא מתביישים בהדתה. אנחנו אומרים, הלוואי וכל הציונות הדתית תעסוק בהדתה. אנחנו אוהבים לעשות הדתה. צריך להצמיח דור חדש. נקודה ארכימטית שתעשה את כל השינוי בעולם, לא להתנצל. יכול להיות שבדרך יהיו כאלה שישלמו מחירים. סוטים אני קורא להם. הוא תוקף את הנערות הדתיות שמתגייסות לצה"ל במספרים גדלים והולכים. מגייסים לנו אותם לצבא, הם נכנסות יהודיות, הם לא יהודיות בקצה. לא יודע מי יתחתן איתם. כל מערכת הערכים שלהם תשתמש, שיגעו לנו את הילדות. קורס טייס שולח את הקורס להתנדב לצבוע מועדון של סוטים. צריך לחנך אחרת היום. והמחירים הם לא חשובים בכלל.